שני חברים. לפעמים אחרי יום של עבודה אני רואה תוכניות של נשיון גיאוגרפיק ויילד בשעות הלילה, אתם בטח מכירים. אז ראיתי שם תוכנית על קומודון, זה לטעת הכוח ענקית שחיה בג'ונגל. ואז למעשה, שראיתי, ממש התאהבתי בחיה הזאת בכוח שהיא זזה, והתאהבתי עם בעלי שאני יכולה לחכות אותה. אז אני רוצה להראות לכם עכשיו את התנועה של הקומודו, ואתם תגידו לי אם זה נראה כמו קומודו. אז אני רוצה להראות לכם איך היא עושה. אני מקווה שאני עושה כמוה, אבל אתם תגידו לי אם זה באמת נכון. נו, מה אתם אומרים? אגב, זה יופי של תרגיל שמפעיל את הבטן, את הידיים. כמו שאתם רואים, זה מפעיל גם סיבולת לבריאה. אז תנסו את זה בבית ותגידו לי בתגובות. ביי, חברים.